בחירות מוציאות מאנשים דברים שהאוזן לא יכולה לשמוע. החרדים סוחטים את החברה, פרזיטים שהורסים לנו את המדינה. מכירים את הציטוט הזה? אגב, בחרתי בציטוט הדין. בוא נזרן עם זה, יאללה. תעצמו עיניים ותדמיינו עולם ללא חרדים. רוצים להשיג כיסא גלגלים? ציוד רפואי? תצטרכו לעמוד בתור למסד ממשלתי כאילו אתם רוצים לחדש דרכון. יד שרה, אאוט. בירוקרטיה, אין. מה קורה בהתקף לב חס ושלום? נכון, אמבולנס זה חשוב, אבל עד שהוא מגיע, יש לכם 10 דוסים בבית שהגיעו עם האופנועים שלהם ומטפלים בחולה ומצילים לו את החיים. מכירים את הסיטואציה היומיומית הזאת, שקורית ממש עכשיו איפשהו בארץ? תשכחו ממנה, אין ארגוני הצלה, כי אין חרדים. תגידו, אתם מכירים אישית מישהו שעבר את הסיוט הזה של המתנה להשתלת כליה? סיוט! הרב הבר, הדוס הזה, הקים את מתנת חיים. גוף יעיל יותר מכל משרד ממשלתי שקיצר את התורים והכפיל ושילש וריבע את מעגל תורמי הכליה בישראל. בדקתם פעם בגוגל מי הרב שהכי הרבה מחפשים? אני אגלה לכם. הרב פירר, כן, החוסיד בלז הזה, שברגע זה מלווה בחינם משפחות חילוניות, ערביות, שמתמודדות עם אתגר רפואי. וסליחה, סליחה ששכחתי את הרב צ'ולק מבני ברק עם עזר מציון, את משפחת ארנטל וזיכון מנחם, את החסידי מזקה, את מפעלות הרב גרוסמן, ועוד ועוד ועוד. לתקבק מדינה ללא חרדים זה קל. אבל בפועל, בואו נגיד את זה בכל רם. תודה לחרדים.